חזון ישעיהו בן אמוץ אשר חזה על יהודה וירושלים, שמעו שמיים והאזיני ארץ, בנים גידלתי ורוממתי והם פשעו בי. ידע שור קונר ומחמר רבוס בעליו, ישראל לא ידע, אבי לא התבונן. מה פירוש ידע שור קונר ומחמר רבוס בעליו? שור מכיר את הבעל הבית שלו. החמור מכיר מאיפה האוכל שלו בא, מהבעל הבית שלו. ישראל לא ידע. אז עם ישראל שהם בני בכורי ישראל, עם שקיבל תורה, הם לא מכירים את הקדוש ברוך הוא? ישראל לא ידע? מה, הם לא מכירים את השם? התשובה היא, עמי לא התבונן. לא מתבוננים. מה עושים? הולכים בדרכי ההרגל. טבע, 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 טבע. בסוף מקימים בית מרקחת לתרופות טבע. זה מה שיוצא. קדחת. הלו, עצור, תבונן, תסתכל. אין כלום. לפעמים האישה בבית עושה לאדם כל מיני דברים כדי שיתבונן. מנקה, מסדרת, הכינה אוכל. יש בעל מדרוב, אכל, הוא לא רואה בעיניים. לא שם לב להגיד תודה. טוב, אולי אם לא יאכל, אולי מהאוכל אם לא יגיע, אולי דרך האוכל, אולי דרך הרצפה נקייה. גם לא. סדרה את השולחן עם מפה יפה בסלון, אולי דרך המפה, גם לא. שמה איזה עציץ יפה, גם לא. התלבשה יפה, גם לא. אללה, נעל אבוק, ואיפה באת אתה? חכה למילה טובה. כל מה שעשיתי, כדי שתסתכל, תתבונן, תגיד לי, וואלה, אשתי, כל הכבוד. אבל מה? הבן אדם הזה גולם. לא קולט. רומזים לו ככה, רומזים לו ככה, כלום לא עובד. הגמרא אומרת, הפיקח רומז ונרמז. הטיפש לא רומז ואינו נרמז. מה זה רומז ונרמז? הוא גם רומז ואני מבין אותו, וגם הוא נרמז, אני רומז, לא מבין מה אני אומר. אבל הטיפש הזה לא יודע לרמוז, ולא רומזים לו, הוא לא מבין מה אתה רוצה. הלו, כמו שאמרתי פעם, הקדוש ברוך הוא הרי מדבר עם האדם כל יום, כל יום, כל יום השם מדבר עם האדם. כבוד הרב, איך אתה אומר דבר כזה, השם אף פעם לא דיבר איתך. כל יום הוא מדבר איתך. איך הוא מדבר איתך? שהוא שולח לך ניסיון פה, כאב פה, כאב שם, מכניס יד לכיס להוציא משהו, לא יוצא. כל מיני דברים קטנים שקוראים לך במהלך הדרך, כמו שהגמרא אומרת במסכת ערכין, הדרכן תכלית איסורים, בא להוציא מטבע גדול, יצא לו מטבע קטן, הנה השם מדבר איתך. בא לבוש בגד, לבש אותו הפוך, הנה השם מדבר איתך, למה לבשתי הפוך? איזה עצבים, אני ממהר. השם מדבר איתך. אני אמרתי פעם,